רבותיי, רואה שואל שאלה יפה. הוא שואל למה, איך זה פועל אצל צדיקים? האם הצדיק זה כמו כל בן אדם? איך זה עובד? ובכן רבותיי, הצדיק זה עולם אחר. צדיק לא יושן איתו שינה, הוא לא אוכל איתו אכילה. הוא נראה אדם רגיל לחלוטין, אבל תדעו, צדיק תמיד מטייל בארבע עולמות. אפילו שהוא מדבר עם אנשים שיחת חולין, הוא חושב על עולמות אחרים, זה עולם אחר. השיחה שלך ושלו היא לא אותו דבר. הוא מסתכל כל מה שאתה מדבר איתו בשורש, זה עובד, זה לא אותו דבר בכלל. הצדיק עושה שאלות שמיים, יורד למטה, עולה למעלה, מסתובב בכל העולמות, בודק את זה, בודק, מבטל גזרות, הולך, כל כולו לעם ישראל. צריך להבין את הנקודה, צדיק זה עולם אחר. הוא נראה כמו כל, ארץ ישראל נראית כמו כל הארצות, אבל זה לא כמו כל הארצות. ארץ ישראל זה הלב של כל העולם. ארץ ישראל בפנימיות שלה זה דבר גבוה מאוד מאוד. הנה השם שוטטת בה מסוף העולם, הקדוש ברוך הוא לא משפיע פה על ידי שרים, הוא משפיע בעצמו פה. זה, שתבינו, ארץ ישראל זה עולם אחר, זה ארץ אחרת. צדיק זה עולם אחר, צדיק זה בן אדם אחר, אמנם הוא נראה בחיצוניות, זה כמו יהודי וגוי, שתיהם נראים איתו ידיים, רגליים, הכל אותו דבר, אבל זה עולמות אחרים. הצדיק, היהודי בא מעולם האצילות, וזה מעולם בטורי פירוד, מעולם הקליפות. זה שני עולמות שונים. לכן צריך להבין היטב. אני רוצה לספר לכם סיפור על הבבא סאלי הקדוש. תראו מה זה צדיק. הייתה איזו בחורה אחת שגרה בנתיבות. כן, היא הייתה בת 16 וחצי, והיא דחה לאיזו זכוכית. הזכוכית נכנסה מאוד עמוק ברגל. האמא הוציאה את זה, ניסתה לחטות, כן? וכמובן לקחה אותה לבאר שבע, לסורוקה בבאר שבע. שם הרופא ראה את זה, אמר, חייבים לתת לה זריקת הרדמה כדי שנוכל לתפור. זה, הוא, כשהוא הזריק לה את הזריקה, אחרי שעתיים התנפחו לה כל הרגליים והיא השתתקה. לא יכולה להזיז את הרגליים בשום פנים ואופן. טוב, הרופאים אומרים, אולי ההשפעה של הזריקה תעבור. חיכו יום, יומיים, שבוע, שבועיים, מנסים לעשות כל מיני בדיקות, אין שום תוצאות. החליטו להעביר אותה לתל השומר. אבל כן, לעשות לה ניתוח. הניתוח או שהילדה תהיה נכה לכל החיים, או שהניתוח יצליח. הם אמרו, אולי פגענו במערכת העצבים, צריך לבדוק, לנתח. ניתוח מאוד מאוד קשה. אבל הם רצו את הסכמת ההורים. האמא הייתה גרה בלוק אחד מול הבית של הצדיק. היא רצה מהר לרבנית. אמרה לה, עשית תורה יחידה בבא סאלי, תגיד לו ככה וככה, אם יקרה רוצים לנתח או לא לנתח. הצדיק אמר, תביאו לי את כל הנתונים, רוצה לראות מי הרופאים, מי נגד מי. הביאו לו את כל הנתונים, את כל הזה הרפואי, את כל הדוח הרפואי. הוא אמר לאישה, תעמדי בפתח, תשמעי איך אני מברך. הוא לקח מים רבותיי, ובירך, באו בנעימה ככה מצמררת, שהבבא סאלי. בירך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, בנעימה כזאת, משהו מיוחד, באיזה ניגון מרוקאי. והוא לקח את המים האלה ומזג אותם לכוס יין. אמר לי, לאמא, תקחי את הכוס יין הזה, את היין הזה, תמרחי לה על הרגליים והיא תתרפא. אל תדאגי. טוב, האמא הגיעו, זה היה כבר מאוחר, הגיעו לסורוקה, והיה להם רכב, הם נסעו באוטובוס. הגיעו כמעט ב-12. הם מגיעים לשם, בית חולים, אומרים, אי אפשר להיכנס, אי אפשר כלום. אתם רוצים לכו לבקר, לא למרוח עליה שום דבר. הרופאים התנגדו בכל תוקף למרוח עליה את המשחר, בטח לא בשעה כזאת. תבואו למחר, תמרחו עליה מה שאתם רוצים. ההורים ברוב תמימותם שמו את זה שם, ליד המיטה שלה, והלכו. ככה, שעה 4:30 בבוקר. הילדה קיבלה עוד פעם כאבים, רוצה שיזריקו לה מורפיום, כן, היה לה כאבים ברגליים, באזור התפשט לגוף, כן, היא רוצה ש... אז היא רצה עזרה, כן, והיא ראתה את הבקבוק הזה עליה. ראתה שמה, מסתכלת עליי ורואה, כן, כתוב בקבוק, ההורים כנראה כתבו שם, הבבא סאלי הקדוש. היא לקחה ברוב תמימותה, ככה שפה קצת על הרגליים, ומרחה את עצמה. כן, כמה שיכלה. אחרי כמה דקות היא מתחילה להרגיש זרימה ברגליים. פתאום היא מרגישה שהיא מוזיזה את הרגל הימנית. ההתנפחות יורדת לאט לאט, והיא לא מאמינה, עשתה גם לרגל השנייה, עשתה לרגל השנייה, גם שמה, הכל איזה. אז היא כבר מרחה את זה כאלה על כל הגוף. ו...
פתאום את מי רואה? את הבבא סאלי הקדוש. הבבא סאלי בא אליה, אל תשאלו אותי איך. הבבא סאלי מגיעה אליה ואומר לה, אני רוצה לברך אותך. יהי רצון שלא תחלי לעולם ברגליים. ככה אמר לה. טוב, זאת הרגישה שהיא כבר, כמה יהיה? לא יודעת, היא הרגישה של כוחות, היא קמה בעצמה והתחילה ללכת. היא הלכה למזכירה שלה, יש שם, כן? יצא מהחדר, הלכה למזכירות שלה, איפה שיושבת שם איזה אחות שם כל הלילה. העיר, אתה אומרת, מה את עושה? איך את עומדת? איך יכול להיות דבר כזה? הלכה, קרה את מהר, הזיקה את כל הרופאים. חלק מהרופאים היו בניתוח, לא יכלו לבוא. אבל כולם רצו לראות מה קרה פה. רבותיי היקרים, כולם הגיעו, ראו נס רפואי. לא האמינו, לא הבינו, לא, איך דבר כזה קורה? טוב, ההורים הגיעו למחרת בבוקר, רואים את הבת שלהם, רצה אליהם, הולכת לקראתם. איך הם נדעמו, אמרו, תראה מה זה, מה רבו מעשיך השם, תראה מה זה, מים עם יין של אבא בסלי, מה זה הדבר הזה, רבותיי? איך יכול להיות שאדם מתרפא עם, עם מים ויין? שתבינו, אנחנו לא, אין השגה בצדיק, רבותיי. טוב, אחרי כל החקירה עם הרופאים והפסיכולוגים וכל מי שהיה שם, אמרו רבותיי, אנחנו לא יודעים, היה שם איזה רופא אמריקאי, קוראים לו, היה דוקטור שם שם בכיר, קוראים לו יוסף, הוא היה מארצות הברית, הוא בא לעשות ניתוח אחר, אבל הוא גם בדק את הממצאים שם, אמר לה, אמא, אני לא מבין, אם יש לך קשר לצדיק הזה, אבא בסלי, למה גרנת לנו שהילדה שלך תהיה פה ביקלו שבועיים, אני מכיר את אבא בסלי, היית עושה את זה כבר ביום הראשון. טוב רבותיי, אנחנו רואים את פלאות הצדיק, כמה הצדיק, איך הוא עוזר, איך הוא מתקע, מים ויין רבותיי, לך תבין השגה כזאת, אם אנחנו נעשה מלא חביות של מים ויין, ונעשה איזה שנה, נשים אותו בתוך בית כנסת בארון הקודש, אבל הצדיק יש לו כוח, יש לו כוח מעל ומעל הטבע, מכניס שם מלאכים ודברים קדושים ועליונים והכל בייחודים וייחודי ייחודים, הוא נראה כאילו ברך ופשוט שהכל נהיה בדברו, אבל רבותיי, לא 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 רבותיי, אנחנו צריכים להבין כמה חייבים לכבד את הצדיקים, זה דבר מאוד מאוד גבוה, לכן יהיה רצון שתזכה לאמונת חכמים, וברוך השם יש לנו היסטוריה גדולה בעם ישראל, נזכה להאמין באמונת חכמים, שכל מה שחכמים וצדיקים כתבו בספרים הקדושים הכל אמת לאמיתה. יהי רצון שיזכה שפע ברכה והצלחה, אמן, כי יהי רצון.